ערב טוב, האמת היא overwhelming. אני שמחה לראות כאן את כולם, כולם יפות וזוהרות. יש לנו כאן שלושה גברים, ארבעה, שיכולים להעיד שבאמת אין יותר טובות ויפות מאיתנו. אז באמת, ערב טוב בנות יקרות, סגנית הקונסול רויטל מלכה, עופר תמיר, יושב ראש הריביירה פרלמנט, שאנחנו, הקבוצה שלנו, The Fan Club, תחת כנפי הפרלמנט, ויוסי לחמני, יושב ראש ה-IAC. אבל אנחנו פה, יש לנו מטרה מוגדרת לקבוצה הזאת, אנחנו באמת רוצים להיות קבוצה שתוביל את החברה הישראלית פה, תחת כנפי הפרלמנט, בעזרתם של ה-IAC. כמו שאני אמרתי לכם בפגישה הראשונה, בשבילי לראות את הכמות האדירה הזאת של הבנות היפהפיות פה, זה בשבילנו זה חלום שמתגשם. תרתי משמע. בדרך כלל אני מדבר לגבי, רוב האנשים שאני מדבר הם פחות או יותר מדיקר, מדיקייט, 70 פלוס, פלוס יחידי, אבל הסך הכל הוא שבקבוצה שלנו אנחנו למדנו הרבה דברים, ושאנחנו חשבנו לנכון, הייתה הרגשה כזאת שכביכול יש פה איזשהו שוביניזם מסוים. התממשות והתגשמות מהירה של המטרות של הארגון שלנו להציל כל גוף ישראלי שבעצם תומך ובונה קהילה ישראלית. אתם יכולים לראות על הקיר את המשימה ואת החזון של הגוף שלנו, של ה-IAC. המשימה הראשונה זה לבנות קהילה ישראלית. ומה יותר נכון וחשוב ויפה מהפורום הזה בדרך להגשים את המטרות שלנו, ולכן אנחנו, מיד ששמענו על הגוף שקם, אמרנו שפה יהיה בית, הצענו, ואני שמח שקיבלתם שפה יהיה הבית שלכם, שתוכלו להשתמש במתקן. בראש הקונסוליה עומד הקונסול הכללי, שזה חיים שחם, אני הסגנית שלו, ואנחנו עובדים בתחום המדיני של הקונסוליה. יש ארבע מחלקות בקונסוליה. ובנות, אתם הוזמנתם למסיבה, אז לחלץ עברים, ותודה רבה עופר, יוסי, אני באמת מודה לכם. אנחנו נותנים את הרשות למנחה שלנו הערב, רן קובי. ג'יביש יוצא לי רוסית, אז נזהר את זה. מוכנות? אוקיי, אז חבר'ה. פלאנשטיין. שוב פעם. חשוב לא להגיד כאילו, בו, אני רוצה לראות ממש משפטים, משפטים. הנה, מוכנים? חבל שטס. אקשן. חבל שטס. מה ללא? קודי בטיאן, זה בעלי, תעלה מהם כדי. זה סטרנדו. נה. סטרנדו. אתה עושה בלקר. אתה נראה, לא מממת. היא ישראל.
בים מאילו זיכרון מתוק לחוף וחם מאילו היינו ילדים של שמש